שלום לכם, טוב שאתם איתנו שוב כאן בערוץ טוב, הערוץ שדובר אמת וגם אומר דברים שטוב לשמוע, ושהרבה מקומות אחרים לא מדברים עליהם, כפי ששמענו ברעיונות האחרונים. השידור הזה אנחנו מיד נגיד שלום לניצב משנה בדימוס, אבי וייס. שלום לך אבי. שלום וברכה לך ולכל הצופים. טוב לראות אותך כאן איתנו. לפני שאנחנו ניכנס לשיחה, אנחנו ניתן את החסות של מי שעוזר לנו להפיק את השידור, לממן את כל הדברים שאתם רואים כאן. השידור בחסות יוסף אנרגיה. יוסף הוא צופה תומך בערוץ שלנו, הוא מספק סולר איכותי, שירות 24/6. ייכנסו לקישור לוואטסאפ מתחת לנגן, תשלחו לו הודעה, קבלו בדיקת סולר חינם בהזמנת מילוי. וזו הזדמנות שלכם להזמין שירותים מעסקים שתומכים בערוץ טוב ועוזרים לעוד אנשים במדינת ישראל וגם קצת מחוצה לה לשמוע דברי אמת ולא דברים אחרים. שלום לך אבי וייס, האיש והלוחם. ספר לנו על בגזרת, זה כמו שיש חדשות העולם הערבי, חדשות בגץ. מה קורה בגזרה הזאת? בגזרה הזאת יש כרגע ממש קטסטרופה שלא מתקבלת על הדעת של כל מי שהיה אי פעם לוחם בצה"ל. אני את שדה תימן, שזה בסיס צבאי צפונית לבאר שבע, מכיר היטב. למה? זה היה הבסיס של חטיבה 600, חטיבה 600 שריון שאני שירתתי בה וגם נפלתי בשבי, ופרקו במסגרת הכאוס של פירוק חטיבות השריון ואוגדת השריון. האוגדה הייתה אוגדה של אריק שרון לשעבר, זיכרונו לברכה, שזה פורק, זה הפך להיות בסיס עורפי, לוגיסטי, ובמלחמה שהתחילה הפכו את זה, את הסככות של הטנקים והסככות של הציוד, הפכו את זה למחנה מעצר ביניים של הנוח'בות. למה? תופסים את הנוח'בות בשטח, אז יש קודם כל מקומות חקירה של 504, זה יחידת מודיעין ושל השב"כ, שחוקרים, מסננים, ממיינים, עוברים לשדה תימן, ומשדה תימן מגיעים, אם יש מקום בשירות בתי הסוהר ולא בדרך. קרה דבר מאוד מדהים, ואני תכף אסביר מה קרה בדרך כדי להבין את האירוע של היום. לפני כשעתיים, צוותים רעולי פנים של משטרה צבאית הגיעו לשדה תימן. על שדה תימן, בגלל שהוא הפך להיות מחנה כליאה, יש יחידה שנקראת כוח 100, שהחיו את הכוח הזה מהתקופה שתפסו מחבלים בלבנון, ככה הוא נקרא, והם שומרים על העצורים שם. אגב, גם גייסו חיילות לזה והוציאו אותם כי הם עשו עבירות, נגיד את זה בזהירות, כי גם שומעים אותנו אנשים דתיים וילדים, אז הם התנהגו לא יפה מול החיילות, ואז הוציאו את רוב החיילות, הם רק בתפקידי מטה, וזה שומרים. הגיעו היום אנשי משטרה צבאית לשדה תימן לעצור חיילים ששומרים שם. רגע אבי, אני מקבל דיווח שיש לנו סרטון של הדבר הזה. בוא נצפה בסרטון ונמשיך את השיחה מיד. אנחנו נעשה פה יד אחת נגד הדבר הזה שצה"ל נלחם בחיילים שלו. זהו, זה נגמר. זהו. יד אחת, כולם פה כוח 100, יהיה סיפור. כואב לי להרים את האף על צה"ל. בחיים לא הרמתי את האף על צה"ל. כל הצוות שלי, בוא נחלץ אותם. בוא נמי, תן לי שמות. תן לי רגע שנייה. מי עצר אותנו? מי יכול לעצור אותנו? תן לו שנייה לסיים. מבחינתי החיילים פה יכולים לעשות מה שהם רוצים. יש פה חבר'ה ממשטרה צבאית, באו לעצור לוחם. יש פה שתי חבר'ה ממשטרה צבאית, קיבלו הוראה מקצינה בשם עדן לעצור את הלוחם. אין בעיה. יש פה עוד לוחמים. על אף אחד לא נוסע. רצח לוקח אותנו לחקירה, שמדינת ישראל תדע את זה שלוקחים אותי, אני לוחם של כוח 100, לוקחים אותי לחקירה, לקחו לי את הנשק, לקחו לי את הנשקים, לא יכולים לקחת לך את הנשק. לקחו לי את הכל, הוא לא יכול לקחת את עשו ממני עבריין. לא יכולים לקחת מה את הנשק. אף אחד לא יוצא עד שאין אישור מהמפקד. גבר, אף אחד לא יוצא מפה, ותביא את האקדח, אף אחד לא יוצא מפה בלי אישור של המפקד יחידה. בסדר? בהחלט. זה תימן, היום. נכון, כרגע המחנה מוקף חיילי מילואים
וחברי כנסת ושרים שהגיעו שם לעצור את הקטסטרופה הזאת, אבל הם הצליחו להוציא 9 לוחמים לחקירה ומעצר, ולוחם אחד עדיין לקוד שם, וכנראה לא תהיה להם ברירה לשחרר אותו, כי יש שם מצור. מדובר כאן בתהליך שאת מי צריך לעצור? צריך לעצור את היועמ"שית, הפצ"רית, ואת המפקד משטרה צבאית, ואת החיילים שביצעו פקודות לא חוקיות, בלתי הגיוניות, כאילו הם משרתים את האויב, במקום להיות חיילים במדינת ישראל, מדינת העם היהודי, מדינת התושבים שגרים כאן, הם הפכו להיות נציגים של הנוח'בה, ותכף אני אסביר איך זה התפתח, איך זה נולד, כן, ואיך אני חשפתי על מה בכלל, למה באו לעצור את החיילים האלה? מה היה הסיפור שמה? אנשי הנוח'בה ממציאים כל הזמן סיפורים על החיילים. הם מכוון נוח'בה לבית החולים, וטען שהוא קיבל מכות מחיילים. בגלל התלונה שלו, הם הגיעו לבצע את המעצר. עכשיו צריך להבין, יש כאן חוק צבאי. בחוק הצבאי כתוב שאם יש תלונה של מישהו שהוא קיבל מכות, קודם כל נותנים את זה למפקד המקומי. זה סמכות המפקד המקומי לבדוק ולטפל בזה. ואם המפקד המקומי לא ביצע את תפקידו כראוי, אז משטרה צבאית תיכנס. לא כראשונה. זה לא יכול להיות מה שקרה פה. יש מפקדים לכוח הזה, זה כוח 100 נקרא, ויש מפקדים למתקן, והם היו צריכים לטפל בתלונה של המחבל. 99% מהתלונות שלהם שקריות, תכף אני אסביר איך הם משקרים גם בבית משפט עליון, בית משפט מחוזי. לא, מחבלים לא משקרים. מה פתאום שמחבלים ישקרו? אני מיד אסביר איך זה קרה, איך זה התפתח הכל. זה פשוט לא להאמין איך שזה קרה. אנחנו נמצאים היום בנקודת מפנה, אפילו יושב ראש ועדת החוץ והביטחון, אדלשטיין, הודיע שמחר בבוקר יהיה כינוס דחוף של הכנסת, והוועדה שלו, והוא קורא לפצ"רית ולמפקד משטרה צבאית להגיע לשם, וגם לרמטכ"ל. לא יודע אם הרמטכ"ל יהיה פנוי, כי יכול להיות שמתפתח משהו בצפון. הרמטכ"ל לא הגיע לישיבת ממשלה, יבוא לאדלשטיין. בכל אופן, זה דבר שלא מתקבל על הדעת, כי זה מדובר כאן באובדן ערכים מוחלט. איפה התחיל האובדן הזה? התחיל בשבוע הראשון שלאחר מה שקרה, השבת השחורה, שזה 7/10/23, קיבלתי ידיעות שהיועמ"שית, עורך דין מיארה, השתלטה על הנוח'בות. צריך להבין מה שקרה כאן. בכל מדינה נורמלית, יש גם בישראל חוק שנקרא חוק הכליאתם של לוחמים בלתי חוקיים, הם נעצרים על פי החוק הזה, ויש תהליכים של מעצר שתכף אני אדבר עליהם, ומובאים לבית דין צבאי. בבית דין צבאי יכול להטיל עליהם עונש מוות. יש חוק מיוחד בנושא הזה, וזה מה שצריך להטיל, עונש מוות על המחבלים האלה, ולדון אותם. עצם היותם נוח'בות, או שהשתתפו בפשיטה, והאונס והרצח וכל מה שהם עשו כאן, עצם השתתפותם, אפילו אם פיזית לא עשו, מגיע להם, בדיוק כמו החוק בנוגע לנאצים. יש חוק שנקרא חוק פשע השמדת עם, שאפשר להעמיד אותם לדין לעניין הזה. במקום זה, מה היא עשתה? ואז היה צו איסור פרסום שנלחמתי, לא רק אני, יש עוד עיתונאים ועורכי דין שנלחמו, והוסר. היא הסתירה שהיא החליטה שכל הנוח'בות הולכים ללהב 433, שהיא שולטת בזה דרך פרקליטים מלווים. אתה מכיר את הפטנט של פרקליט מלווה מתיקי אלפים. כל התיקים, תיקים פליליים רגילים. תיקים רגילים, דיני ראיות. זאת אומרת, בכלל לא מסלול של בית דין צבאי, לגמרי לא, מסלול אזרחי לחלוטין. והם מובאים להארכות מעצר מזה זמן, זאת אומרת, אחרי 14 יום שאתה נעצר, בהתחלה אתה נעצר על ידי קצין צבא, אחרי 14 יום מביאים אותם לבית משפט מחוזי בבאר שבע, היות ולא רצו להביא אותם פיזית לבית המשפט בבאר שבע, בגלל הסיכון של התנועה והבריחה וכדומה, אז תקנו את החוק, הוסיפו תקנות, שאפשר לעשות את זה בזום, בהיוועדות חזותית. בתוך התיקון של החוק הכניסו שאפשר למנות להם עורך דין. מה קרה? הם למדו מיד את הפטנט שממנים להם, והם ביקשו עורך דין, ואיזה עורך דין? הסניגוריה הציבורית סרבה לתת להם הגנה, אז לקחו עורך דין אזרחי, ויש עורך דין אחד שמשרד מוחמד ג'בארין כמעט מכסה את כולם. ועכשיו הם מופיעים בערכות מעצר, טוענים את מה שטוענים, ותכף אני אגיד מה הם טוענים,
השופט בבאר שבע מעריך להם את המעצר, הוא יכול להאריך את זה ל6 חודשים, ככה זה החוק, רוצים לקצר את זה משום מה, והם יכולים לערער לעליון. עד עתה, בכל התקופה הזאת, מעל 100 נוח'בות ערערו לעליון, וכולם הופיעו עם עורכי הדין האלה מהמשרד שציינתי. והם אמורים לקבל כסף, למרות ששר האוצר ושר המשפטים הודיעו על גופותינו המתה שישלמו, אבל ישלמו. למה? כי יש החלטות שיפוטיות שלפי התקנות צריך לשלם על העורכי דין מהכסף שלנו. ומה הטענה של כולם? מאוד מעניין. כולם שמופיעים אומרים, אנחנו שמענו בבוקר את הרמקולים שאומרים שהגדר לישראל נפלה, אז נכנסנו לישראל כדי לחפש עבודה. שמעת? איזה תירוץ? ככה כל הנוח'בות יצאו זכאים, יש להם תירוץ, למה הם נכנסו לישראל? זה פשוט מטורף, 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 כל המחזה הזה, כולם אגב אותו תירוץ. אתה תקרא את הערכות המעצר וזה, אתה תמות מצחוק. לכולם אותה תירוץ, שהם נכנסו לישראל לחפש עבודה. עכשיו, יש בעיה של דיני ראיות, למה? חוק הפלילי, אתה צריך להוכיח שבן אדם מסוים רצח בן אדם ספציפי, אבל יש בעיה שקברו מהר את הגופות, ואין ערכות אונס, ואין כל התהליכים של זיהוי פלילי, כי זקה, וכל המערכת שעבדה אז באיסוף החללים, 1,400 חללים היה לנו בשבת השחורה ובימים שאחרי זה, אז לא עשו תהליכים של זיהוי פלילי, משטרתי רגיל, אין ראיות, ועכשיו יש כאלה שהודו. אבי, תגיד לי. אז ראית שהם הודו, נכון? מה הם יטענו במשפט? אתה יודע מה הם יטענו במשפט? אבי, השאלה שלי, עוד לפני שאנחנו נכנסים לפרטים של מה יטענו במשפט, שזה טירוף מוחלט, אני שואל אותך, תגיד לי, אין ממשלה בישראל? עזוב רפורמה משפטית, אין ממשלה בישראל, אין מישהו ששולט פה על העניינים ורואה את הטירוף, הטרלול המוחלט הזה שמתרחש פה מתחת לעיניים? ראש הממשלה, שר המשפטים, יריב לוין, לא יודע מזה שום דבר? הוא יודע, מה זאת אומרת לא יודע? ודאי שהוא יודע. נו, והוא לא פועל, הוא לא רואה את הטירוף שמתרחש כאן? תראה, אז זה תזמין אותו לרעיון, אני יכול להגיד לך, שאלתי אותו, למה לא פיטר את היועמ"שית, קיבלתי תשובה, הבג"ץ ימנע את זה. זה תשובה נחמדה, אבל לא נכונה. אבל זה הסיטואציה. עד היום, הוגשו 31 בג"צים מטעם המחבלים. עורכי דין שמייצגים את המחבלים הגיעו לעליון. תראה לי מדינה אחת בעולם, שבו מחבלים בלתי חוקיים יכולים להגיע לעליון. לטעון, איזה זכות עמידה יש להם בכלל? זה כמו שהעורכי דין של אלה שעשו את ה-9/11 בארצות הברית יגיעו לבית משפט העליון כדי לטעון שהם פשוט טעו בניווט ופשוט נכנסו שם לבניינים האלה. הם באו לחפש עבודה בבניין, הם רצו לחפש עבודה ולא היה להם מקום במעלית, אז הם באו... מה זה הדבר הזה? נכון, אותו דבר, אין מדינה בעולם שבו מתרחש כזה דבר. שבוע שעבר הייתה החלטה של בג"ץ, ולא תאמין, זה החלטה פשוט מטורפת, כאן, זה החלטה, והם אומרים, למה לא תסגרו? זה החלטה של הבג"ץ, מתאריך 15/7, אתם חייבים להשיב לנו תוך 10 ימים, מתי אתם סוגרים את שדה תימן? מה הם יעשו עם הנוח'בות? לא מעניין, תשחררו אותם. באמת אתה זוכר ששחררו 50 נוח'בות לפני שבועיים, לפני חודש, כולל מנהל בית החולים, אדם שאחראי אישית לרצח של חטופים שלנו, כולל חטופה אחת שרופא בבית החולים חיסל אותה במו ידיו. אז אתה מדבר על דברים שפשוט אתה לא מעלה. זה שבוע שעבר. יש לי מאתמול בג"ץ, עוד בג"ץ של מייצגי נוח'בות, והוא אומר, העברת חולים מרצועת עזה, אתם חייבים להשיב לנו עד 5/8, איך אתם מוציאים חולים מעזה לכל מיני מדינות דרך שדה תעופה ברמון או בשדה תעופה נתב"ג? אתם תשיבו לנו. זאת אומרת, יש פה ייצוג של המחבלים, ייצוג של מדינת ישראל אין. הורים שכולים ואבות חטופים רצו להופיע בעליון, השופטים ברחו מהעולם. זה פשוט, אתה נמצא במדינה ברחו מהעולם? לא הבנתי. כן. נכון, אתמול ברחו מהעולם, כן, פעמיים זה קרה. לפחות זה מצביע על זה שיש להם קצת בושה עדיין, שזה גם כן משהו. אבל כן, יש להם בושה, אבל אחרי שהם ישבו אצלם במשרד, הם הוציאו את ההחלטה. זאת ההחלטה.
שהייתה בלי שום בושה. איך אתם כותבים בכלל מסמך כזה? מופיעים אצלכם נציגי המחבלים הנוח'בות, ואתם דואגים לבריאות שלהם? מה זה הדבר הזה? היה צריך להוציא להורג על כל חטוף שנהרג על ידם, ויש לנו ראיות 100 נוח'בות, יש לנו קרוב ל3,000 נוח'בות, אז היה צריך להוציא להורג 100 על כל אחד, אז היה מפסיק, והם היו נכנעים. אנחנו מדינה שלא יודעת לטפל בדברים כאלה, פשוט אנחנו מדינה מטורפת לחלוטין, שחיה באיזה סרט שאפילו הטורקים יכולים לירוק לנו בפרצוף, ולהביל אותנו, כאילו הם הולכים לתקוף אותנו. איזה מדינה נהיינו בצורה כזאת, שבו הנוח'בות הם מניעים את המשטרה הצבאית. הפצ"רית הופיעה בכנס של לשכת עורכי הדין לפני כחודש, באילת. בכנס היא התגאתה שהם עצרו כבר מעל 100 חיילים בכל מיני טענות שהנוח'בות העלו. צריך להבין, פתחו תיקים לחיילים בגלל טענות של הנוח'בות שמשקרים בכוונה, ויש להם עורכי דין שאומרים להם מה לשקר, כדי לתקוע אותנו, הלוחמים, אנשים שמגינים על עם ישראל, רוצים להכניס אותם לכלא, ויש 2, כרגע עד תום ההליכים, 2 שאסור לשכוח את העובדה, סמל רועי יפרח וישראל חג'בי, 2 השמות נמצאים במעצר עד תום ההליכים, בגלל התלונות האלה, בגלל החומרים האלה, ותאמין לי, אני לא חושב שיש מדינה בעולם שזה היה יכול לקרות כזה. אנחנו נמצאים בתת רמה של מערכת משפטית שאיבדה את הכיוון שלה, איבדה מה המשמעות של מדינה לוחמת, מה המשמעות של מדינה יהודית, מה המשמעות של מדינת חוק וצדק. הם חושבים שהם יהיו בסדר כלפי ההאג, לא יודע מה עובר להם בראש, שזה בכלל שטות אחת גדולה, האג בכלל לא סופרים אותנו ממטר, וכל השטויות שהם עושים לא משפיעות על האג, אבל מה הם עושים? הם מוכיחים, כאילו הם לא יודע מה הם חושבים בכלל, את מי הם מייצגים, מי בכלל נתן להם דרגות כדי לעשות דברים כאלה. אבי, אני משתף פה דברים שכותבים הצופים שלנו בלייב, אמנם זה לא ממש שאלות, אבל אני אקרא. ארלין חדד, הממשלה וראש הממשלה בתוכה עם קבלני ביצוע של החלטת שופטי בג"ץ, והפקידות הבכירה שנהפכו מיועצים למקבלי החלטות. אורן כותב שיריב לוין כמו הרמטכ"ל, כמו בג"ץ וכמו ראש הממשלה לא עובד אצלנו, הבוס שלו מדבר אנגלית. דברים קשים, בג"ץ, אנטי ציונות, טוב, זה דברים שאנחנו מכירים. שופטי בג"ץ משרתים אינטרסים של בית הדין בהאג, אנטי ציונים. אבי, יכול להיות שיש פה איזה משהו מאחורי או מתחת לשופטי בג"ץ אתה יודע, יש את החבר'ה של אהוד ברק ושותפיו, שבסופו של דבר מנסים לעורר פה מלחמת אחים בכל דרך אפשרית שהם יכולים. התקשורת של ערוצי התבהלה למיניהם, שמנסים לעורר מלחמה בינינו בכל דרך אפשרית. ועכשיו בג"ץ בעצם נרתמים לתוך המשימה הלאומית של איך אפשר לעשות מלחמת אחים. יכול להיות שזה קשור? אני לא יודע אם זה קשור, אני לא בנושא של הקונספירציות. לא פסיכולוג, כן, אוקיי. קונספירציות כאלה, אני לא חושב, הבג"ץ זה מדובר בהידרדרות, שיש עליה אחראי ברור, וזה פרופסור ברק, שהוא פתח את הדלתות בניגוד לחוק של הבג"ץ לכל אחד. היות והוא פתח את הדלתות לכל אחד, זה לא קרה עכשיו, זה קרה לפני הרבה מאוד שנים, ואני זוכר עוד שהייתי בהכשרה שלי, בקורס קצינים בכירים, למדתי משפטים, וברק, אז היועץ המשפטי לממשלה, הרצה בפנינו, אני קיבלתי, לא יודע, כאבי ראש, לא, אני הזדעזעתי מתפיסת העולם שלו, והוא החדיר את זה, אחרי שנהיה שופט, ואחרי זה נשיא בית המשפט העליון, והחדיר את הנושא של הכל פתוח, הכל שפיט. ברגע שאתה עושה את זה, הכל פתוח, הכל שפיט, אז גם מחבלים יכולים להופיע בעליון, וזה תהליך הידרדרות. יותר מזה, הבטיחה השקד, איילת שקד, הייתה שרת המשפטים, שימנו שופטים דתיים וכאלה, שיהיו יותר שמרנים. שמרנים, זה מה שהיא אמרה. זה לא קרה, זאת אומרת, מינתה כאלה שעם כיפה, אבל הם לא נהיו שמרנים. זה לא קרה דבר כזה, זאת אומרת, אנחנו רואים בית משפט עליון שהוא לעומתי, הוא מחליט מה החוק, הם מבטלים
גם חוקי יסוד. אל תשכח שתוך כדי המלחמה ביטלו לנו חוק יסוד, את עילת הסבירות, שזה חוק יסוד. זאת אומרת, אין להם שום מעצורים, והם מחליטים מה שבא להם. רק אתמול הם ביטלו את כל הנושא של בעלות או זכויות קניין אזרחיות, והוציאו צו בנושא של מינוי מנכ"לית בערוץ 13, שזה ערוץ פרטי לגמרי. זה בכלל לא נסחר בבורסה, זה עניין עסק פרטי לחלוטין. אז איך בג"ץ מוציא צו בלי שום חוק על דבר כזה? זאת אומרת, הם החליטו שהם החוק. בגלל שהם החליטו שהם החוק, ככה זה מתנהל, גם בנושא של הנוח'בות. והדבר הזה פשוט עבר את הכל, מפני שאם יש דיון על התפריט של הנוח'בות, היה כבר דיון אחד ויהיה עוד אחד. זה לא להבין, יושבים על התפריט של הנוח'בות, האם הם מקבלים נקניקיות או מקבלים גזר או מקבלים תפוחי אדמה, זה עוסקים בבג"ץ. יותר מזה, יש דיון על הנושא איך תגיע הספקה לתושבים של עזה, למה הם מיוצגים בבג"ץ. צריך להבין שהתהפך פה המצב, אנחנו, האלה המותקפים, אנחנו, אלה שמתגוננים, אנחנו אלה שנלחמים על החיים שלנו, אז אנחנו צריכים להסביר לבג"ץ למה אנחנו חיים. זה דבר שלא מתקבל על הדעת, ואני חושב שיש פה צורך לעשות מהפכה משפטית כזאת יסודית, שזה בלתי מתקבל על הדעת שזה ימשיך. אני מקווה שהמשבר היום יעצור את התהליך הזה, מפני שזה פשוט אסור, זה יוביל למלחמת אחים, מפני שהציבור לא מוכן לשתוק. אני מדבר עם אנשים כבר, כל הפיוזים קופצים להם מהראש, שהם רואים תהליכים כאלה, זה פשוט לא מתקבל על הדעת. באיזה דרך אפשר לפעול? מה אפשר לעשות? חוץ מלחכות, לא יודע, מה הפתרון? לאן זה הולך? זה הולך להחמיר ולהסלים ולהחמיר? עד שמה? אתה רואה איזה אור בקצה המנהרה בכל ההתמודדות של כן, אני רואה התארגנויות חזקות, יש כרגע 5 קבוצות שאני קשור בחלק מהם. הקבוצה הראשונה כבר מתארגנת באירוע מאוד גדול ב1/8 בגני התערוכה, וזה אירוע שקרומבי אגב יזם אותו, סך הכל צפויים שם כמה אלפי אנשים, זה נקרא ועידת הימין הישראלי, שיהיה כבר בראשון. לאחר מכן יש אירוע שנקרא רוח אחרת, שאני אשתתף פה, יש כוח הימין, יש ארגון של שי קלח, אגב גם הוא נסע לשדה תימן, והוא אמר שהוא ייתן ייצוג בחינם מעורכי דין של התנועה. שי גם ארגון, ויש את הביטחוניסטים, יש 5-6 ארגונים שעכשיו קמים, ופשוט לא מוכנים לשתוק, ואנשים יובילו. אני חושב שזה יהיה גם הנהגה הבאה, מפני שההנהגה הנוכחית שיש בישראל היא פשוט לא מתאימה. אתה תסתכל על רוב השרים ורוב חברי הכנסת, מחברי הכנסת אולי תמצא 5-6 שממלאים את התפקיד שלהם כמו שהם. אחד מהם אני הכרתי אותו בטעות, ככה בגלל שהוא פנה אליי בנושא של המרגל, הוא דווקא לא מהליכוד. אז יש חברי כנסת טובים הם מעטים, אבל הרוב צריך להחליף אותם. את הנושא של שופטי עליון צריך להחליף אותם, ואת הנושא של הדיפ סטייט, שזה היועצים המשפטיים במשרדי הממשלה, צריך לשנות את החוקים, צריך להפריד את התפקיד של היועצת המשפטית בין תובעת ויועצת. יש המון דברים שצריך לעשות, אבל צריך להתחיל את זה באיזשהו נקודה. הנקודה הזאת אני מקווה שהחבר יתחיל היום. התחלת לפרגן לאחד האנשים שיושבים בכנסת, אני לא אמרת את שמו, מי שאמרת שאחד שממש ממלא את תפקידו, אם כבר פרגנת אז תפרגן לו עד הסוף. כן, אז אני משאיר את זה ככה, כולם... טוב, תשאיר ככה, ואני, לפני שאנחנו נפרדים, אני משתף את המאזינים שלנו. דוד גרמון שואל שאלה שהיא קצת כללית, שאלתי אותה, אבי וייס, אתה אומר מה הבעיות, אבל מה הפתרון? זה אחד. 2, האם יש מישהו שמושך בחוטים מאחורי הקלעים? ושאלה שלישית, אתה תבחר על מה לענות, אולי אפשר לעשות משאל עם להחלפת היועצת המשפטית, ואז אולי בג"ץ לא יתערב אם יהיה משאל עם מאוד ברור? טוב, אלה כל מיני חלומות. קודם כל, אף אחד, הנושא הזה של מאחורי הקלעים ונסתר, אני אומר לך, מי שקורא אותי יודע, אין נסתר, אין מאחורי הקלעים. יש יועצת משפטית למעלה, ודוקטור עורך דין גיל לימון, הוא כותב לה את המסמכים, אין נסתר, כל המסמכים גלויים, ומה שלא גלוי אני מגלה. אז אין דבר נסתר. אז המחשבות האלה על
דברים נסתרים, זה לא נכון. דבר שני, אין משאל עם בנושאים כאלה, יש חוק משאל עם שקובע רק לנושאים של טריטוריה, אפשר לעשות משאל עם, אבל העובדה שצפצפו גם על זה, שמסרו ללבנון חלק מהשטח הימי של אזור הגז, אם אתה זוכר ממשלת לקראת סופה מסרה ללבנון בהסכם הגז. תגיד לי משהו, רגע, בעניין שדיברנו קודם, בן גביר, שר המשטרה, שר ביטחון פנים, אין לו שום סי בדבר הזה, הוא לא יכול לעצור את הטירוף. לא, נטרלו אותו, זה גם כן, הבג"ץ, הוא כרגע תקוע ב3 בג"צים, והבג"ץ המרכזי שהוא תקוע בו אמר, אסור לך לקבל שום החלטה ולתת שום הוראה ישירות למשטרה, אז מה הוא עושה? הוא נותן הוראות בשב"ס, בשב"ס הוא הצליח להשתלט על שב"ס, והיום שב"ס כבר התחיל להסתדר יפה, במשטרה אסור לו לתת הוראות, וכל פעם שהוא מנסה לתת הוראות, אז המפכ"ל הקודם, אתה זוכר, המפכ"ל כתב לבג"ץ מכתבים נגד השר, איזה הוראות הוא נותן לו, עד כדי כך תקע אותו, והיועצת המשפטית בודקת כל הוראה, אז יש לו בעיה, כן. פרודיה, זה מה ש... פרודיה, ממש פרודיה. ניצב בדימוס אבי וייס, לצערי אנחנו יכולים למלא איתך שידורים רצופים של 48 שעות על מעללי וטרלולי ההתנהגויות והפסיקות של בג"ץ שמקבל את המחבלים שאנסו את נשות ישראל וטבחו, והם מקבלים את הגרסה שלהם אל מול גרסת חיילי צה"ל. זה פשוט טירוף שאין מילים להגיד ולומר על זה. אבי וייס, תודה לך, אנחנו בוודאי עוד נשוב ונשוחח. תודה שנתת לי את ההזדמנות. תמשיך. תחזק לי אתם הקול השפוי במדינת ישראל, וזה חשוב מאוד. הכתרת אותנו שפויים, תודה רבה, ותמשיך לעקוב אחרי חבורת השליטים, אין מילים, ותמשיך לדווח לנו כדי שנבין איפה אנחנו נמצאים, ושכל אחד יחשוב טוב טוב מה הוא עושה בעצמו כדי לעצור את הדבר הזה בקלפי. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד חשוב.